שלום לכולם, גבריאל בכור, מדריך ירי כאן בלהב בחולון. והיום אני עושה סרטון הסבר קצר על מעצורים. אז מה זה מעצורים למעשה? יש לנו מעצור ראשון, שני, שלישי. מה זה ראשון, שני, שלישי? כל אחד מהם מרמז לנו על סטטוס הצינה וסטטוס חלונית פליטת התרמילים. למעשה, כשאני אבצע ירי ויהיה לי מעצור, אני עושה משהו שנקרא אצבע מבט. אני מוציא את האצבע מההדק, עושה מבט בשביל לראות ולטפל בהתאם. זה ייראה ככה. פם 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 פם, אצבע, מבט, מסתכל ומזהה. עכשיו, כדי לדעת איזה מעצור יש לי, אני צריך לדעת ולהסתכל. אז מעצור ראשון, צינה סגורה לגמרי. אני לא מזהה שום דבר מבפנים. אופציות אפשריות, כדור הקר, מחסנית נמוכה, דריכה חלבית וכו'. כרגע נדמה את זה באמצעות כדור דמי, למעשה כדור הקר שלא ינקור לנו. אז אני מכניס, מבצע דריכה, צינה סגורה לגמרי, מבצע ירי, מעצור, אצבע, מבט, מזהה, צינה סגורה, תפעול, מכה במחסנית ודריכה. אוקיי, הכדור הקר יצא, נכנס כדור חדש לבפנים. כדור החדש לבפנים הוא גם כדור הקר, ולכן זה לא יבצע לנו את הירי. נמשיך הלאה. המעצור הבא שלנו, מעצור מספר 2, מעצור זהב. מעצור זהב זה אומר שאני נכנס לירי, אצבע מבט ומזהה זהב. זה לא משנה אם זה במצב כזה או הזהב נמצא בפנים, התפעול שלו הוא תפעול דומה. נכנסתי לירי, בם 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 בם, אצבע מבט, מזהה זהב. דבר ראשון שאני עושה כדי לא ליצור בלגן בתוך הקנה ובתוך המערכת, מוציא את המחסנית. במחסנית יש לי כדורים, אני מחזיק אותה ביד, מנקה 1, 2, 3, מכניס מחסנית חזרה, מבצע דריכה ונכנס לירי. אוקיי? מעצור שלישי, מעצור גמר, יורה, בם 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 בם, אצבע מבט, מזהה שנגמרה לי התחמושת במחסנית. מה אני עושה? מוציא מחסנית, מעיף אותה, אם יש לי חדשה מכניס ולוחץ עצר מחלק או דורך, או שאם נגמר לי התחמושת מבצע פריקה מסודרת. תודה רבה לכם ובהצלחה.